שלום וברכה. הפעם נעסוק בכוחם של צדיקים ובייחוד על שושלת משפחת אבוחצירא. אנחנו אומרים בתפילת הסליחות וגם בתפילות שאומרים סליחות בימי שני וחמישי, אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות. ישנם אנשים שבכוחם לבטל גזרות. ישנם אנשים שבכוחם להגן על הדור. ידוע הדבר שעם ישראל תמיד היה מסתופף בצל הצדיקים של עם ישראל. זה היה מאוד מאוד בולט בגלויות. מי שלא היה קרוב מאוד לקהילה ולאותם אנשים שהגנו על הקהילה, הרגיש רע מאוד. מי שהיה קרוב לקהילה, לגדולי הדור, לצדיקים שם באותו מקום, חש יותר טוב. אפילו בתפילת הקדיש היו מזכירים את הקיום בזכות לומדי התורה ובזכות הצדיקים. אנחנו רואים בתפילת הקדיש, יתגדל ויתקדש מרבה, יגיע יום שאלוקים יתגדל ויתקדש, בעלמא דיברא כראותיה, בעולם שברא כרצונו, ואנחנו מתפללים, יש מרבה, יש שמו הגדול של השם מבורך, אבל בהמשך כתוב, בזכות מי? על ישראל ועל רבנן, ועל הרבנים שלהם, ועל תלמידיהם. על התלמידים שלהם, ועל תלמידי התלמידהון, ועל התלמידים של התלמידים, דעסקין בו הייתה הקדישתה, שעוסקין בתורה הקדושה, די בהתראה הדין, במקום הזה ובכל אתר ואתר. לנו כאנשים שהם חלק מעם ישראל, זה אולי נשמע קצת מוזר, אבל אומות העולם, שמביטים על עם ישראל מהצד, אולי בפרספקטיבה אמיתית יותר, כן חיפשו את הצדיקים של עם ישראל. גם בשואה של יהדות אירופה, הרבנים היו עילה למוות, חיפשו את האדמו"רים, חיפשו לפגוע בהם. מי שמכיר בצפון צומת סומך, מדוע נקרא צומת סומך? כי הרומאים עשו קרב גם נגד אנשי הצבא, אבל גם נגד אנשי התורה. הם ידעו שלתורה של עם ישראל יש כוח. צומת סומך קרוי צומת סומך, מספרת הגמרא במסכת עבודה זרה וגם במסכת סנהדרין, שגזרו גזרה הרומאים, כל הסומך יהרג. כמו שהיוונים נלחמו נגד התורה וחג חנוכה כולו חג של תורה, הם היו אומרים, כתבו לכם על קרן השור, אין לך חלק באלוקי ישראל, אין לכם חלק באלוקי ישראל. קרן השור זה הבקבוקים שהיו נותנים לילדים לשתות פעם. היו מחוררים חור קטן, והיו ממלאים בצד הרחב יותר של הקרן, ונותנים לילדים לשתות. גם לילדים כתבו, אין לך חלק באלוקי ישראל, אין לכם חלק. מה אתם מתעסקים עם התורה של עם ישראל? להשכיחם תורתך. מדוע? הם ידעו שזה כוח. הרומאים די מזכיר את מה שעשו היוונים, גזרו גזרה. תוך כדי מלחמה, הם החליטו, כל הסומך יהרג. כל רב, שיתפסו אותו סומך תלמיד, יהרגו את הרב. וככה אם אין רבנים שיסמכו תלמידי חכמים, אז הכל יהיה בסדר. הרבנים ידעו שזה החיות שלהם התורה. אם לא יהיה תלמידי חכמים, אז האומה לא תהיה שווה שום דבר. ולכן הרבנים המשיכו לסמוך תלמידי חכמים, והם ראו מדי פעם קצצים כמו פטריות או תלמידי חכמים. ולכן הרומאים הכבידו את הגזרה וקבעו, אפשר לקרוא את זה בפנים, וכל הנסמך יהרג. לא רק נהרוג את הרב, גם נהרוג את התלמיד שמקבל סמיכה. כך שאולי הורים, אמהות, לא ישלחו את הילדים את תלמודי תורה. אבל ילדים המשיכו לבוא ללמוד תורה. אז הם גזרו גזרה חדשה ואמרו, וכל עיר שסמכו בה תחרב. לא רק נהרוג את הרב ונהרוג את התלמיד, גם אם תתפס חס וחלילה וחס סמיכה נאמר בשפרעם, סמיכה ביבנה, סמיכה באשקלון, נחסל את כל אנשי אשקלון. כך שאולי אחד ילשין על השני. אבל לא עזר להם הרומאים. המשיכו להיות תלמידים, המשיכו להיות רבנים, והמשיכו לסמוך, ואנשים בעיר סתמו את הפיות. אז הגזרה הייתה קשה יותר. הם החליטו לגזור כל תחום שסמכו בו יעקר. לא רק נהרוג את הרב ונהרוג את התלמיד ונחסל את אנשי העיר, גם את כל התחום נעקור. אם נאמר הייתה סמיכה בירושלים, ומוצא ומבשרת ציון היא בתחום של ירושלים, שכונת רמות, ארמון הנציב, את כל האזור הזה נעקור.
והמשיכו למרות הגזרות. כי גם הרומאים וגם היהודים ידעו שיש בתורה כוח שמסוגל להגן על עם ישראל. זה כוח שלא רואים. אבל לא אומרים, זה לא מה שלא רואים לא קיים. גם עכשיו יש אין סוף תדרים, אין סוף גלים, אין סוף דמויות שרצות עכשיו בחדר. משחק כדורסל ו-MTV והידברות. תדיק מרקע או דדפדף, אתה תראה את זה. האוזניים גם לא שומעות הכל. תדליק רדיו, מכשיר קשר, פלאפון, תשמע קולות שרצים. את התורה לא תמיד רואים, אבל התורה מחיה את עם ישראל. הרומאים ידעו את זה, היהודים ידעו את זה. היהודים גם ידעו שמה שמציל אותם במלחמה, זה הצדיקים שנמצאים בדור שלהם. שבאו להחריב את ירושלים, היה יהודי גדול, קראו לו רבי צדוק, שהיה צם כל הזמן. והיה אומר, ריבונו של עולם, אל תעמוד היום בדין. אחר שרבן יוחנן בן זכאי בורח מירושלים, ונפגש עם הקיסר, הוא מבקש, תשאיר לי גם את רבי צדוק, וגם את יבנה וחכמיה. תשאיר לנו ישיבה אחת שאולי תגן על עם ישראל. בפיקוד דרום, בביתר, היה צדיק, קראו לו רבי אלעזר המודעי, הוא יושב בדרום, והם כמה שנפלו גרדים וקסמים ולחמו בדרום, ידעו שיש צדיק בדרום שמציל אותם. קראו לו רבי אלעזר המודעי. אספסיאנוס, טיטוס, אדריאנוס. אדריאנוס לא יכל עליו. מספר התלמוד, אדריאנוס הוריד את הכתר, הניח ואמר, ריבונו של עולם, אני לא מצליח להילחם בביתר. בביתר היה גיבור חייל, קראו לו שמעון בר כוכבה, היו לו חיילים. מספר התלמוד איך הוא היה מגייס חיילים לצבא שלו. בתחילה היה אומר להם לחתוך אצבע אחת, אחר כך לדור על סוס ולעקור עץ בידם האחת, ולא הצליחו להפיל את ביתר. אבל היה שם צדיק, קראו לו אלעזר, אלעזר מודעי, שהיה יושב בסק וטענית כל היום. והיה אומר, ריבונו של עולם, גם במקרה הזה, אל תשב היום בדין. הוא הצליח להציל את עם ישראל. עד, וזה לא הנושא, לכן אני לא מעריך בעניין, אבל עד שהגיע כותי אחד, ואמר לאדריאנוס שראה אותו מקפל את הציוד, ומתחיל חזרה לחזור לנמל יפו, זהו, הצבא חוזר הביתה. הוא אמר להם, אני יודע איך לחסל את ביתר. אדריאנוס כמובן שלף חרב וכעס עליו, אמר לו, אתה לא מתבייש? אנחנו מעצמה, אימפריה רומית. הבאנו פה את טובי האסטרטגים, טובי המומחים. אף אחד לא הצליח להפיל את ביתר, אתה תצליח? הוא אומר, כן, אני יודע חלק מהסודות של היהודים. אנשי הרוח שלהם הם מאוד מאוד חזקים. הם מסוגלים להגן על עם ישראל. כמובן שהם צריכים צבא וטכנולוגיה וכלכלה ותחבורה, צריך הכל, אבל גם צריך אנשי תורה. הם חזקים מאוד. אמר לו, הקוטי, תן לי זמן קצוב, ואני אפיל לך את ביתר. מספר התלמוד, הוא נכנס דרך תעלות הביוב ונכנס לבית המדרש של אלעזר המודעי ולחש לו משהו באוזן, כאילו הוא לוחש לו. היו שם חיילים שמיד שהקוטי הזה יצא מבית המדרש, תפסו אותו והגישו אותו לחקירה במשרדיו של שמעון בר כוכבה. שאל, מה אמרת לרבי אלעזר המודעי? אומר הקוטי, לא אמרתי כלום. טיפה מכבידים עליו את החקירה, ומיד אומר הקוטי, תראה, אם אני אומר לך, יהרוג אותי הקיסר. אם אני לא אומר, תרגו אותי אתם, היהודים. מוטב לי להרג על ידיכם ולא על ידי הקיסר. מיד מזמנים את הרב לחקירה, את רבי אלעזר מהדרום. שואלים אותו ושואל אותו בר כוכבה, מה הוא אמר לך הקוטי? רבי אלעזר מרים את הגלימה ואומר, אני בחיים לא ראיתי אותו. באמת הוא לא ראה אותו. הוא היה כל כך שקוע בתורה שהוא לא שם לב למה שקורה סביבו. אני הייתי מלמד בתלמוד תורה של נכד של הרב עובדיה, הרב עובדיה יוסף. סיפר לי הנכד שפעם הרבנית הביאה לרב כוס תה ונגמר הכוס תה, אז היא אמרה, אני אביא לך כוס תה אחרת. אבל בינתיים היא גם בשולחן, היה שם כוס קטנה עם פרחים, והיא הוציאה את הפרחים בשביל לשטוף את הכוס ולשים פרחים אחרים. אז זה הגרטל קטנטן.
והיא יצאה להביא תה, והרב חשב שיש לו תה. זה נשמע אולי מוזר, אבל מי שלא נמצא כל כך בעולם הזה, הוא פה, אבל הוא גם שם, לא שם לב למה שקורה. ואז הרב לקח את הגביה ושתה והניח, ושהרבנית נכנסה, הוא אמר, תודה רבה, זה היה טעים מאוד, והמשיך ללמוד. כמו שפעם אחרת הרבנית נסעה איתו באוטובוס, אבל הוא היה שקוע בלימוד. ושהם הגיעו הביתה, הוא שואל אותה, איפה היית? לא ראיתי אותך כל היום. היא אומרת לו, הרב, אבל מקודם נסעתי איתך באוטובוס. אה, נכון, לא שמתי לב. איפה המים? ואז מתברר שהרב שתה אותם, הוא לא שם לב. גם אלעזר המודעי לא שם לב למה שקורה. היה כל כך עסוק בלימוד. הוא אומר, אני באמת לא ראיתי את הקוטי הזה. ואז שואלים את הקוטי, מה אמרת לו? אמר, אם אני אומר לך, אז יהרוג אותי הקיסר. אם אני לא אומר, אתם היהודים תהרגו אותי, מוטב לי שאתם תהרגו אותי ולא יהרוג אותי הקיסר. קם בר כוכבה, נתן ביתה לדוד שלו, אלעזר המודעי, והוא נפל ומת. מהר מאוד נפלה ביתר, בפיקוד הרום נופל, והסיפור משתנה ברגע אחד. אומות העולם ידעו מה הכוח של הצדיקים של עם ישראל. יש משפחה גדולה מאוד בארץ ישראל, זכינו שחלקם אפשר לבוא ולראות אותם, להכיר אותם, זו משפחת אבוחצירא. תולדות המשפחה מתחילים עוד בשנת 1698, בתקופתו של רבי שמואל אלבז מירושלים. רבי שמואל אלבז היה בתקופה קשה מאוד בירושלים, תקופה שהיו צריכים לעלות מס לפחה הטורקי. יש איתו סיפורים רבים מאוד. אחד הסיפורים שהיו עושים שם גורלות בין התלמידים בישיבה, מי יוצא לטורקיה, מי יוצא לטורקיה, והולך לשלם את המס, וגם בינתיים על הדרך אוסף כסף לישיבה. וזה סיפור של הרבה זמן. להגיע מירושלים לנמל, ומשם לחכות לאונייה, ומשם להגיע לטורקיה, זה לצאת מהישיבה משהו כמו שבועיים, שלושה, לפעמים גם יותר. בישיבה היו עושים גורלות, הגרלות. מי יצא? פעם אחת יצא שמואל אלבז. שמואל אלבז לא הכירו את כוחו, אבל הוא אמר, אני אסע, אבל אני אחזור מחר. וצחקו עליו. טוב, מה לעשות? הוא יצא והגיע לנמל יפו. הוא עלה לאונייה, ואמר לרב החובל, מתי היום מרגיעים לטורקיה? הסתכל עליו רב החובל ואמר, יהודי תימוני, תשב בשקט. אחרי כמה דקות הוא התקרב ואמר לו, מתי מגיעים היום לטורקיה? אחרי כמה דקות נוספות הוא אמר לו שוב, מתי מגיעים היום לטורקיה? ולא חלפו הדקות, ופתאום הוא מצא את עצמו עומד מול החוף של טורקיה. אב החובל בעצמו התחיל להתבלבל, הוא שאל את האנשים ככה, שהאונייה התחילה להתקרב לנמל, תגידו לי, לאן הגענו? אמרו לו, הגעת לחוף. אבל בינתיים שמואל אלבז נעלם. היה שם חוק, שאם רואים את המנהיג שם, צריכים, כל היהודים, אסור שיראו את המנהיג הזה. אבל רבי שמואל אלבז, שהגיע לשם, נפגש איתו. הוא מאוד התפעל ממנו. הוא מבקש ממנו שאת כל המס, הגולגולת, שצריכים לעלות, לא לעלות. להחזיר אותו חזרה לארץ ישראל. הוא מכבד אותו באושר גדול. רבי שמואל אלבז חוזר באותו יום. אומר לרב החובל הבא, מתי מגיעים היום ליפו? מתי מגיעים ליפו? מתי מגיעים ליפו ומהר מאוד הוא ביפו? ומהר מאוד הוא מגיע לירושלים. למחרת, הוא שוב ישב בבית המדרש. זה נשמע קצת מוזר, נכון? בואו ונמשיך. בפעם אחת בהפלגה אחרת, וזו הפלגה ידועה מאוד, לא רצה רב החובל לקחת אותו. אז הוא לוקח מחצרת, חצילה, מחצלת, חצירה בערבית, והתיישב עליה. רב החובל מפליג, והמחצלת מפליגה. ומאז שונה שמו לאבו חצירה, בעל המחצלת. הבן של הבן שלו, רבי יעקב אבו חצירה, נולד ב-1805. רבי יעקב אבו חצירה קבור בדמנהור שבמצרים. הוא ידע שהוא לא יזכה להגיע חזרה לארץ ישראל. הוא ושני תלמידיו, קבורים בדמנהור שבמצרים. בראשון בספטמבר 39 שפורצת מלחמת העולם השנייה, וכל אירופה כל כולה בוערת, בצפון אפריקה נלחם ארוויל רומל, שועל המדבר. בארץ ישראל הפחד היה פחד מוות.
דרך אגב, בחיפה אנשים התבצרו כבר בקרמל, היו בטוחים זהו, תם חזון עם ישראל. חלק מהצדיקים אמרו ליהודים, תדעו לכם, אין לכם מה לחשוש. בארץ ישראל ובהר ציון תהיה הפלטה. אבל מי יכול לעצור את הגרמנים? איטליה, יפן, גרמניה, מהר מאוד מצמצמים טווח, יהודי לוב עולים על אוניות ומושמדים באושוויץ, בטוניס, מגיעים כבר הצבא הגרמני. הסבים שלי היו שם במחנות ריכוז. סבתא רבא שלי מתה מתחת למגפיים של קצין גרמני. סבא רבא שלי הצליח למלט מהגרמנים, את כל הכסף שלו שולח לארץ ישראל. עד היום יש רחוב שקרוי על שמו ברמלה, רחוב מרדכי סעדה, שם יש טעות בדפוס, כתוב מרדכי סעדיה. דודי שקרוי על שמו מרדכי, מוטי סעדה, הוא שינה את שם המשפחה, הוא בא וביקש לתקן את זה בעירייה ברמלה. טוב, הם לא כל כך ססו לתקן את הדבר, אבל זה רחוב שקרוי על שם הסבא הזה. טוניס נופלת מהר מאוד. השלב הבא זה מצרים, והשלב הבא זה ארץ ישראל. בארץ ישראל היה יהודי צדיק בשם רבי יצחק אלפיה. רבי יצחק אלפיה היה עוסק בתעניות, בתפילות, והיה מתחנן, ריבונו של עולם, שהגרמנים לא יגיעו לארץ ישראל. רבי יהודה פתאיה, הסבא של הרב דוד בצרי, ערך תיקונים, ערכו תפילות, רבי סלמן מוצפי, הרב יעקב עדס, מי לא ישב והתפלל, ובחו, קראו את השמיים בתפילות. לילה אחד רבי יצחק אלפיה חולם חלום. הנה בחלומו מתגלה אליו רבי יעקב אבו חצירה ואומר לו, למה לא תבוא אצלי? הלכת אצל כולם, הלכת אצל הארי הקדוש, אצל רבי שמעון בר יוחאי, תבוא אליי, לדמנהור שבמצרים, תתפלל אצלי. והארוויל רומל, הגנרל הגרמני, יעצר. רבי יצחק אלפיה שואל בבית המדרש, הוא מספר להם את החלום שהוא חלם. איך אפשר בימים אלה להגיע למצרים? הצבא הבריטי, מונטגומרי, נלחם כאן נגד הגרמנים. כל הרכבות לטובת המלחמה. הוא מגיע לבניין ג'נרלי, והוא מבקש לנסוע למצרים ברכבת, יחד עם כל החיילים. באורח נס, הוא עולה לשם, הוא מגיע, הוא מתפלל. וכמדומני שבשני בנובמבר 1942 נעצר ארוויל רומל בשערי אל אלמין. ובארץ ישראל נשמו לרווחה. הוא גם מדווח להיטלר שהקרב קשה מול מונטגומרי. היטלר אומר לו, בכל מחיר תמשיך להילחם. לא ידוע בדיוק מה קרה שם, אבל הוא מסרב פקודה, או הוא לא מדווח דיווח נכון, אבל הוא מפסיק את הקרב שלו. 1942. יש עוד 3 שנים למלחמה, ובארץ ישראל נושמים לרווחה. רבי יעקב מוליד את רבי מסעוד. רבי מסעוד מוליד את רבי דוד. רבי דוד מוכן להיות קורבן ציבור במרוקו, והורגים אותו במקום להרוג את כל הקהילה היהודית. אחיו הקטן קוראים לו ישראל. ישראל אבו חצירה. שמו שונה לבבא סאלי, בעל התפילה, או אבא מתפלל. סיפורים רבים שזורים בשם הנפלא הזה, בבא סאלי. הוא נולד ב-1890, בתפילת במרוקו, וברבי ישראל הקטן הזה, מסופר עליו שפעם אחת ישב בבית המדרש, כל כולו לומד והוא מתלהב מלימוד התורה. וכשהוא יוצא מבית המדרש, היה שם קבוצה של ערבים מרוקאים. הם ראו את הילד הקטן הזה, אמרו, חייבים לפגוע בו. הוא שמע איך שהם רודפים אחריו וצועקים, אטבח אל יהוד, הוא רץ ורץ ורץ. עד שהוא הגיע לסמטה ולא היה לאן לברוח. הגיע אחד הבחורים, לקח ברזל ובא לרוצץ לו את הגולגולת, והקטנצ'יק צועק לו מפחד, אל תזוז. איך שמהשפתיים שלו אמר, אל תזוז, הוא קפא כמו נציב מלח. הוא נפל. הוא מגיע הביתה ולא אומר דבר לאביו מסעוד. הם צהלה לדפיקות בדלת, משלחת של ערבים מרוקאים. כולם שם צועקים. הרב, הבן שלך, קילל את הבן שלנו, קישף אותו, הרג אותו. קורא אבא לבנו ישראל, מה קרה? הוא אומר, אבא, באמת לא קרה כלום. אז מה כן קרה? הוא אומר, אני יצאתי מהבית מדרש, והוא רדף אחריי, וברחתי. והוא לקח את הברזל ובא להרוג אותי, וצעקתי לו, אל תזוז, והוא לא זז. אבא חייך והרזיק לו את השפתיים ואמר לו, תדע לך, השפתיים האלה קדושות. תאמר לו שיעזוז, תזוז. והוא התחיל לזוז.
ומאז קראו לו בעל התפילה. כל מילה שלו התגשמה. הוא עולה לארץ ישראל, הוא נהיה רב של מרוקו, הוא חוזר חזרה למרוקו, חוזר שוב לארץ, שוב למרוקו, הוא מגיע בסוף לנתיבות. רבי ישראל אבוחצירא מוליד את רבי מאיר, ורבי מאיר מוליד את רבי אלעזר אבוחצירא, את רבי דוד אבוחצירא, את רבי אלעזר שנרצח בבאר שבע. זה חלק מתולדותיו, מסיפור חייו של המשפחה העצומה הזאת, משפחת אבוחצירא. אולי נסיים בסיפור אחד שידוע קצת יותר. בשישי לשישי 1982 פורץ מבצע שלום הגליל. אחד הסיפורים המעניינים במבצע זה קרב שהיה בסולטן יעקוב. בעשירי לשישי 82 נכנסים לסולטן יעקוב, ואחד המפקדים שם, קוראים לו חזי שי, בטנק שלו באומל ופלדמן וחייל נוסף, הם חוטפים פגז, מתברר שהם נכנסים לתוך דיוויזיה אחת הסורית. כל מי שהיה בטנק נהדר, אבל מכריזים על חזי שי כחלל שלא נודע מקום קבורתו. איריס אשתו שומעת את הבשורה הנוראה, וחזי שי היה אצלנו בשיחה. חזי מספר שהוא נפל בשבי. בשביל לא להשתגע, הוא היה בונה דברים מבנים מכפורים, היה משתדל לקרוא ערבית. על חזי מכריזים כחלל שלא נודע מקום קבורתו. אשתו מגיעה לבבא סאלי. הבבא סאלי אומר לה, בעלך לא מת, בעלך חי. הוא נמצא בתוך אמבטיה. הוא יחזור חזרה הביתה. ויוולד לך ילד ממנו. כולם מותחים ביקורת מאוד על הבבא סאלי, איך הוא אומר דבר כזה שהוא עדיין חי. אבל מתברר שבעסקת חילופי שבועים עם ארגונו של אחמד ג'יבריל, על ניסים, על יוסף גרו וניסים סלם, מודיע ארגון המחבלים שיש להם שבוי נוסף. והוא חזי שי. חזי שי יורד על מדי א' מהמטוס, וישנה שמחה גדולה מאוד. כששואלים אותו את הסיפור האישי שלו, הוא מספר שהוא באמת היה חי, והם היו בתוך בית, ואותו נעלו בחדר השירותים, והוא לא השתגע. נולד ממנו בן, כמו שהבטיח הבבא סאלי. זה המעט במעט שאפשר לספר על הצדיקים של עם ישראל. תודה רבה.